בחודשים האחרונים התפתח בה שוק שחור, מגז צחוק לצעירים, עד לחומרי נפץ ונשקים שמשמשים את ארגוני הפשיעה. הערב אנחנו עם תעשיית הסחר בכלבים גזעיים, גורים שגדלים בתנאים ירודים ונמכרים בסכומים גבוהים, בניגוד לחוק. אבי סדרינאי, בפרק הראשון. לא ראית איזה שהוא כזה חמוד שלך, מה זה חמוד? יש כאן מפה. רגע, באים תעודה אלה? אין תעודה. איך אתה שלום? אני קורא אצלי מזומן, אחי, אני גם קורא לאנשים מזומן. אז שאלה אתה פתאום? מלא בכלל, אתה יודע מה זה בוריד. למה זה 15 בחדר אחד? בתנאים מחבירים, בתוך כלובים צפופים, וכשהם חשופים ללא מעט מחלות, כך. נמכרים הגורים האלה, תכירו את התעשייה של הסחר בכלבים הגזעיים. ואיפה כל זה מתחיל אתם שואלים? התשובה, באפליקציית הטלגרם. בשנים האחרונות טלגרם לדאוג החממה לסחר הלא חוקי בסמים ובכדורי מרשם, אלא שמאז היא מציעה הרבה יותר סחר בכלי נשק, בחומרי נפץ, בגז צחוק מסוכן וגם בבעלי חיים. על פי הערכות, השוק השחור של הכלבים הגזעיים מגלגל כחצי מיליארד שקלים בשנה. ואיפה שיש כסף שחור וגם הרבה אפור, שם טלגרם נכנסת לתמונה. הרשתות החברתיות קשה להתעלם מהן, מפורסמים רבים דואגים להצטלם איתם. כלבים גזעיים הפכו לסמל סטטוס, בדיוק כמו טלפון נייד, שעון או רכב מפואר. גם במקרה שלהם, אנחנו אוהבים להרגיש יקר, אבל לשלם בזול. יאללה, צריך שלום, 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 הוא נקנה מהמלטה ביתית לא מפוקחת במחיר משתלם של 3,000 במקום 8,000 שקלים של כלב גדולות. בזמנו פשוט ראיתי כזה כלב והחלטתי שמחר אני קונה כזה כלב. ללירון לא היה קשה במיוחד למצוא את הגזע המלכותי, שפע של מודעות, ומתוכן בחרה את המשתלמת ביותר. ראיתי את המודעה, קניתי אותו, ותכלס לא ידעתי מה מצפה לי כתוצאה מזה. התחילו תקפים של הביטות, אחת אותם חודשים. הגענו לאבחון נוירולוגי בבית חולים וטרינרי וגילינו שיש לו מחלה נוירולוגית שגורמת לו לאפילפסיה משנית. מה קטנצ'יק? בהמשך גילינו לו מחלת עיניים שמצריכה ניתוח ב-8,000 שקל, בעיית לב מאוד חמורה. בוא נגיד את כמה אלפי שקלים שחסכתי בקנייה, הוצאתי עם ריביות ואני אוציא את סוף החיים שלו על טיפולים ותרופות. מזעזע, מה שאנחנו רואים פה בסרטון זה מקרה מייצג קלאסי לגורים שמקורם בבתי גידול פיראטיים. בגלל הרפאות בתוך המשפחה מביאים איתם הרבה מאוד מחלות גנטיות, מחלות תורשתיות ודברים אחרים. הצטרפנו לאחת הקבוצות בטלגרם ויצרנו קשר עם הסוחר שפרסם את מספר הטלפון שלו. שלום, שלום. היי, מה נשמע? מה נשמע? אני מתקשר בקשר לשיצו. כמה הם עולים? זה בלי תעודות, נכון? ואם אנחנו בלי קבלה, אין מצב להוריד במחיר? אני לא חנות, אני בן אדם פרטי בדיוק כמוך. אני קונה את הקונים בדיוק כמוך. כשאני רוצה פעם לתפחות כמה שקלים, כי אני קונה כל המלצה. איתי תחקירן המערכת מצויד במצלמה הנסתרת. יצא לפגוש את הסוחר. שלום לך. שמע, את העשר למלון לחמש פונקר. היום בערב אני נוסע לאנשים שלו למלכת. ואתה מעלה את התמונות לטלגרם? אתה מעלה את התמונות כמו שצריך, כן. ואת אומרניה? לא ראית יפיוף כזה. איזה חמוד שלך, מה זה חמוד? זה שתי מפה. רגע, באים תעודה? אין תעודות. חזה בממה כזאת עם תעודות עוד קצת פחות ב-18. איך אתה שום? כל הסיטואציה שאנחנו רואים פה היא מעציבה מאוד, היא מכעיסה והיא מזעזעת. יש כאן בעלי חיים שעוברים כסחורה ולא כמשהו שיש לו זכויות בסיסיות. אתה רואה פה גורים.
כדורים מגזעים שונים זרוקים באותו כלוב, משגרים שונים, אתה מבין את פוטנציאל הסכנה שיש גם לגור וגם לחברה מזה. וכשאין חוק שאוסר על סחר או קובע תנאים ברורים לגידול, המוכרים מנסים למקסם רווחים גם אם זה בא על חשבון תנאי המחיה של הגורים. רציתי לבוא לנקות, מלא עם מחר ועולם, אתה יודע מה זה גורים? אפשר לתת פטנט, מלא עם מחר להכין. למה זה 15 בחדר אחד? למה זה בתגידו תוצאות ה-300 הבא? אני מצהיר פה שהגורים מלאים בצועה. זה כבר חשד לעבירה על חוק צער בעל החיים. לא רק סוחרים ממולחים, גם אנשים פרטיים הפכו את האפליקציה ללוח מודעות לפרסום כלבים גזעיים. כמו האישה הזאת שמציע גור של רועה גרמני. כמה הוא עולה? 3,600. ואיתו אותו טאבלט. וכשמס הכנסה לא בתמונה, זה מאפשר למחירים בטלגרם להיות נמוכים משמעותית בהשוואה לכלבים עם תעודות. כלב מגזע שיצו שעולה 11,000 שקלים נמכר בטלגרם ב-6,000 שקלים. פומרני על נמתג מחיר של 18,000 שקלים יעלה 10,000 שקלים פחות. רועה גרמני שמוצע ב-7,000 שקלים יעלה בטלגרם 1,200 בלבד. מה קורה? איזה חמוד? קבענו עם מוכר כלבים נוסף. בפגישה הוא הסביר לנו שלנקבות יש תג מחיר גבוה יותר בגלל הפוטנציאל הכלכלי שלהם. אני רוצה להרביע וכאלה. זו המלטה שלישית שלה. ראשונה ושנייה אחת את המחורים יומקים ממנה. עברה המלטה האחרונה כסרי, מיכל תקש על המחיר. כמה? בשביל בעבר באתרי אינטרנט רבים היה ניתן לפרסם מחירת גורים ללא תעודות, אלא שלאחרונה הם כבר לא מאפשרים זאת. היום כשיד שתיים מפקחים ומאפשרים לפרסם רק אימוצים מהעמותות או כלבים מתועדים, אז כל הסחר הזה של הכלבנות הפיראטית עבר לטלגרם, ואנשים פשוט נופלים בפח. בטלגרם ראיתי איזה עמוד שוק הזה של כלבים עם הרבה עוקבים וזה, הרבה סוגים של כלבים. מה אנשים עם קצת כלבים? אני זה הכל איזה דבר מאותו לא כלבים. רגע, ואתם עושים הרבה בטלגרם? יש ביקוש הרבה לכלבים. הרבה קונים בטלגרם? לבח. באמת? היה לנו 11 גורים. תבין, תורי אחד שמה נשאר, שני גורים. חיסונים, עניין חיסונים. חיסונים, אין לך חיסונים. הגורים האלה מסתובבים בתוכנו, עם הילדים שלנו. אנחנו לא יודעים מה הטיפולים שהם עברו, אנחנו לא יודעים מה מקור הגורים האלה. מאיזו מדינה הם הגיעו, מאיזה בית גידול הם הגיעו ואיזה מחלות הם יפיצו. הם לא מטולאים, הם מסכנים את תרי הבית בהידבקות לטפילים פנימיים, אם יש ילדים עוד יותר. אם זה יש לו מחלות, אני יודע מה. מה שאני אתה מקבל כלב בולי, מה אתה עשית איתו? ניקת הלאה, זה כבר אחריות שלך. אחרי שהבנתי שתרמתי לתעשייה הזאת, עשיתי ככה לתקן את מה שעשיתי. למרות שלירון מתמודדת יום יום עם הקשיים בגידול טויה חולה, היא החליטה לאמץ עוד 7 כלבים גזעיים, לכולם כאן גורל משותף. הם ננטשו בגלל בעיות רפואיות. זה אמיגו, רדי דיון. זה רוטשילד, היה אמור לשמש כלב ארבעות. הוא הגיע עם אשך תמיר, שזה בחייב סירוס, ואז הוא יכול לבנות את התפקיד שלו, אז גם אותו סבור. זאת נולי. נולי הייתה כלבת ארבעות, עד גיל 11 הייתה בכלוב, פשוט עם ליטה בלי הפסקה, ומכרו את הגורים שלה לכל המרבה למחיר. היא לא נחת בעיות, היא צריכה לקרוא לה 16 שיניים, דרקת ברחם. זאת אלכס שאוכלת אחד הדפים. אלכס בעצם נולדה גם מהמלטה לא מפוקחת, כל הגורים האחרים מתו. חשוב לי לעשות טיפול. יש מאחורי כלב כזאת נשמה. ובאמת אתה רואה אנשים שקנו וקיבלו כלב שהוא לא משם טיפול, או שכאילו זה מצריך איזשהו טיפול, ואז... אני
אתה רואה את העלבון בעיניים שלו? אתה באמת רואה את, את הנטישה? זה באמת, כאילו, אתה יודע, יש כלבים שאולי היו בוחרים להרדים אותם במקום אחר, או היו בוחרים, לא יודעת, לזרוק להם באיזושהי כלבייה ופשוט להיפטר מהדבר הזה? בזמן שהתעשייה הפיראטית הזאת משגשגת, אלפי כלבים אחרים עדיין ממתינים לאימוץ בכלביות וקולם לא נשמע. וכמו בכל סחר מחתרתי אחר, טלגרם התגלה כבית חם למי שבוחר לנצל את ידידו הטוב של האדם.